אני מאוד מאוד שמחה לפגוש אתכם ולגלגל איתכם הרבה תפוחים במשך 500 שנה, לאורך הדורות, לגלגל אותם מעיר לעיר, ממדינה למדינה, מדור לדור, מיבשת ליבשת. זו הזדמנות שלנו לראות גם את התפוחים אני חושבת שאם תשבי... שאכלה חווה, יותר יהיה קל לכם לזוז מאשר לי לזוז, טוב? אין לנו לאן. אוקיי. התפוח שאכלה חווה. אנחנו נראה למה כל כך הרבה ציירים ציירו את הנושא הזה של אדם וחווה. אגב, שימו לב, אתם כבר שמעתם אותי בכמה הרצאות וראינו ציירים שמציירים מדור לדור חוזרים על אותו נושא. שמתם לב שבנושאים האלה תמיד יש גבר ואישה והמתח שביניהם? גם בפעם שעברה שדיברנו על יהודית והולפרנס, אתם זוכרים? אז כשאני שואלת את עצמי, מה בדיוק עניין שם את כל הציירים שחזרו וציירו את זה? גם העניין הזה אנחנו נראה. אז התפוח שנפל על הראש של ניוטון ופרץ את הדרך למהפכת המדע, שפרצה את הדרך למהפכה הדיגיטלית של סטיב ג'ובס, שתפתח את הדרך לקפיטליזם ולתפוח הגדול לניו יורק. אנחנו נדבר גם על מיתולוגיה ומיתולוגיות, על מיתולוגיה יוונית ועל תפוח המריבה. מסתבר שתפוח, בגלל שיש לו סגולות כאלה נפלאות, אין מספיק תפוחים לכולם ולכן רבים עליהם. זה תמיד גם קשור באיזשהו מתח מריבה ומלחמות. אז תפוח המריבה הוליד את מלחמת טרויה. ונדבר גם עלינו, למה אנחנו, היי הופ תפוח בדבש. אבל אי אפשר שלא לדבר על הימים ההיסטוריים שבהם אנחנו עכשיו שרויים. אנחנו כפסע, כשתי פסיעות, אחרי הימים המאוד מרגשים האלה שבהם משפחות חיבקו את החטופים וכולנו היינו שלופי דמעות ואנחת רווחה. ואני מאוד מקווה ומאחלת לנו שנה טובה באמת, ושיבואו ימים טובים באמת. ואני מאוד שמחה שהיום לא צריך לפתוח את ההרצאה בהנחיות מה עושים כשיש אזעקה. אז אנחנו נדבר על תפוחים ששינו את העולם, על התפוח שאכלה חווה, על התפוח שנפל על הראש של ניוטון, על התפוח של סטיב ג'ובס, ונגלה כמה הרבה תפוחים יש ביניהם, ואיך הם משתרשרים מדור לדור. תרבות, היא תמיד כמו איזה עוגת שכבות. כל תרבות סופחת משהו מקודמתה ומורישה משהו לדור הבא. כדאי לקרוא את זה במילים של אביעד קליינברג, ההיסטוריון. הוא תמיד מתנסח מאוד יפה. הוא אומר, כל תרבות מרובדת על תרבויות קודמות וסופחת מהן. כל תרבות היא תל, שכבות על גבי שכבות של דעות. דעות קדומות ודעות קדומות עוד יותר. אנחנו מביטים בעולם ובעצמנו מראש התל, ממרומי השכבה האחרונה, אבל האחרות לא נעלמו. שורשינו עוברים דרך כולן, ובדרך מעלה הם סופחים חומרים, זוהמה, השמות שעבר עליהן הכלח, חורבות. אנחנו בעצם, יש לנו הזדמנות לעמוד במרומי המאה ה-21, וממש לעשות איזה מבט פנורמי, בזמן שנגלגל את כל התפוחים. עכשיו, אם אני בודקת למשל, איך ציירו במאה ה-16 תפוחים בפירנצה או ברומא או בוונציה, זה אומר שאני חותכת את העוגה לרוחב, וזה חתך סינכרוני. או אם במאה ה-16 איך ציירו תפוחים בגרמניה או בפלנדריה. אם באותה תקופה אני בודקת איך ציירו בכל מיני מקומות ואיך השפיעו אלה על אלה, זה חתך לרוחב וזה נקרא חתך סינכרוני. מה שנעשה היום זה גם חתך דיאכרוני, כאילו אני לוקחת סכין וחותכת את עוגת השכבות לאורכה, ורואה איך תרבות מחלחלת מדור לדור. ואנחנו ממש נעשה טיול. עכשיו, בזמן שהתחלתי לחפש תפוחים, את התפוחים של גן העדן, ציורים שציירו, ציורי נצרות, מצאתי כמות עתק.
הייתי חייבת לסנן. ולכן ממש הבאתי נציגים נבחרים מכל תקופה. זה ייתן לנו הזדמנות טובה לעשות גם מבט, לראות את ההתפתחות של הסגנונות של הציור, אבולוציה של תולדות האומנות, בהזדמנות תהיה לנו. תפוח, מה עושה תפוח על המחשב? למה דווקא תפוח על המחשב? למה לא דו שדה? למה לא עגבנייה? למה אפל? למה? למה? הרעיון בא לו שהוא אכל תפוח. גם, נכון, גם, בין היתר. אז עוד מעט נגיע גם לסיפור הזה. והתפוחים למיניהם, אתה לא גומר להגיד משפט, מיד יוצא מודל חדש. הוא התאבד והשאירו אותו זה סטיב ג'ובס שהוא הבעל של אפל, אבל אלן טיורינג התאבד. תכף אנחנו נגיע ונעשה סדר בתוך כל התפוחים האלה וגם התפוחים המורעלים למיניהם. בינתיים אנחנו ממש רואים איך על כל המוצרים של חברת אפל מתנוסס תפוח. זוכרים את פורסט גאמפ? את הסרט הזה? על הבר המזל הזה, שנהיה מיליונר בלי שהוא בעצם מבין מה, מעסקי חסילונים, אחרי שהוא ניצל מווייטנאם וניצל מאיזה הוריקן, והמפקד שהיה לו בווייטנאם, הם יחד נעשו מיליונרים מעסקי חסילונים, ודן השקיע כסף באיזה חברה, שעכשיו אתם יכולים לראות את הלוגו של החברה. הוא קיבל מכתב שבו השותף שלו אומר לו, שמע פורסט גאמפ, מרגע זה ואילך, אתה לא צריך יותר לדאוג לפרנסה או לכסף. יופי, הוא השקיע את הכסף באיזה חברה שזה אתה כמה? 1976. אגב, הסרט הזה פורסט גאמפ ממש מלווה את ההיסטוריה של אמריקה. תוך כדי שאנחנו רצים עם פורסט גאמפ. והוא שואל את עצמו, הוא מסתכל על התפוח הזה, הוא רואה שבתפוח יש צבעי קשת בענן, הוא לא ממש, מה זה הפירמה הזאת שעשתה כל כך הרבה כסף ויש לי מניות בה? והוא אומר, הם כנראה מתעסקים שם עם פירות. אבל התמימות שלו והנאיביות שלו שובים את הלב. תום הנקס. אז מודלים חדשים נוצרים עוד ועוד עם התפוחים למיניהם, בצבעים למיניהם, ואנחנו נצא לדרך ונחפש תפוחים. ביקשתי מכם לזרוק אסוציאציות פרועות של תפוח. כשאומרים תפוח, תפוח גן עדן, תפוח מורעל, תפוח כזה, תפוח כזה. זרקתם כל מיני אסוציאציות קודם, ובואו נעשה רגע סדר. אז תסתכלו, כמעט כל אסוציאציה מתוקה, טעימה, עסיסית ומלבבת, יש לידה גם איזה נורה אדומה, איזה סכנה או איזה משהו חמוץ, רעיל. דבר והיפוכו. אז אם זה עץ הדעת, ועץ הדעת, מי שאוכל את עץ הדעת מקבל דעת, דרך למדע, מצד שני זה גם פרי אסור, כי ברגע שאכלו את עץ הדעת, הם לא יחיו לנצח. הם אמנם יוכלו להתרבות, אבל הם לא יוכלו לחיות לנצח. בריאות ותקווה, כמו שאמרת, an apple a day keeps the doctor away, אבל מצד שני יש פה גם סיכוי. יש כאן עסיסיות וחושניות, אבל מצד שני מיניות ויצריות ויצר הרע, חס וחלילה. יש כאן תשוקה, פיתוי, אבל בכל הציורים הנוצריים של אדם וחווה, לא מפסיקים לפמפם לנו שנולדנו מחטא. רגשי אשמה, ואתם יודעים שרגש אשמה זה מנוף שליטה יוצא מן הכלל. ואתם כבר מבינים שכל הציורים שאתם רואים שמתנוססים בכנסיות הנוצריות, או בכתבי הקודש הנוצריים, הם תעמולה, הם חינוך. יש תמיד אינטרס מאחוריהם. והתפוח הוא עגלגל ויפה, מזוהה קצת עם נשיות, ועם פם פטל, אתם תראו גם את זה. וגן העדן עם כל האסוציאציות המקסימות של גן העדן, אבל גם עם הגירוש מגן העדן. אז הנה מה שאמרת, מי שאוכל תפוח מקבל הרבה מאוד ויטמינים והרבה נוגדי חמצון והרבה דברים מועילים ובריאים לגוף. An apple a day keeps the doctor away.
סיפרתי לכם שתוך כדי שאני בונה את המצגת, אז חברות, חברים שולחים לי כל מיני סיפורים על תפוחים. אז חברה שלחה לי מידע שבמיתולוגיה הסקנדינבית, הנורדית, יש סיפורים על תפוחים, על מישהי שמחלקת תפוחים, והתפוחים מבטיחים נעורי נצח, ומכיוון שאין מספיק תפוחים לכולם, אז אוכלים אחד לשני את הראש והורגים אחד את השני בשביל להשיג את התפוחים האלה. כנ"ל גם במיתולוגיה הקלטית והאירית, תפוחים מבטיחים על מוות, חיי נצח. וכנ"ל גם הם סיבה למריבה. אז בואו נתחיל מבראשית ונחזור לתנ"ך, תפוח גן העדן ולחטא הקדמון. אז אמרנו שעץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע, ויצב אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. על עץ החיים הוא לא דיבר. מאיפה אנחנו יודעים שזה היה עץ תפוחים? לא כתוב. אנחנו לא יודעים שזה היה עץ תפוחים, לא כתוב בשום מקום. אלא מה? ברגע שמתחילים לספר סיפור, ובעיקר ברגע שמתחילים לצייר, אז זה משתרש ומתקבע וזה נהיה תפוחים. עכשיו באירופה בימי הביניים היו באמת הרבה מטעי תפוחים. אז זה נהיה תפוחים. למרות שהרבה מאוד פרשנים, רש"י אמר שזה תאנה, כי הרי כשהם פתאום התבוששו, הם גילו שהם עירומים, אז הם כתבו עליהם מהעץ שהיה להם הכי זמין, אז רש"י אומר, זה כנראה היה תאנה, ורבי אחר אומר שזה גפן, ורבי אחר אומר שזה חיטה, ואתמול סיפר לי חבר שבדרום אפריקה, כשהפיצו את הסיפור הזה, אין שם מטעי תפוחים, יש שם בננות, אז מבחינתם חווה פיתתה את אדם עם בננה. העיקר שהסיפור יסופר. ואנחנו כמובן טובלים תפוח בדבש, מתגעגעים לגן העדן, לכל הדברים המתוקים והחמודים, ומאחלים לעצמנו שנה טובה ומתוקה. ונזכרתי בשיר של רמי קליינשטיין, תפוחים ותמרים, כדי להמתיק את יומנו. כיוון שהכנתי מצגת דחוסה, אז אני לא צריכה להזכיר לכם את השיר המתוק הזה. התפוח לא נופל רחוק מהעץ. כן, המושג. המושג, שאני לא צריכה להסביר אותו בכלל, ואני לא צריכה להוסיף אף מילה למה הכוונה, והופ, אני רצה הלאה, ודיברנו גם כמובן על התפוח המתוק של שלגיה התמימה, ותכף אנחנו נראה איך זה מתחבר הכל ביחד. לפני שהתחלנו, השמעתי את השיר של שלמה ארצי, את השיר ששר שלמה ארצי, שיר של ביאליק בשל תפוח. אם אנחנו שמים לב למילים, האם תרצו לדעת בשל מה אהבתי? התובעו לדעת בשל מה אהבתי? בשל תפוח. אתם תראו איך השיר הזה מרפרר לגן העדן ולחטא הקדמון. מה שהתרחש בינו ולדוד שלו היה פרדס, והייתה לו בת יפת עיניים, וזה כל חטאה, שהיא יפת עיניים והיא פיתתה אותו והוא פיתה אותה. וכמים גנובים, מים גנובים ימתקו. ונצחק יחד ונתעלס, אני ופנינה שאירתי, ואז היא קראה לי בכור שטן. כי הוא פיתה אותה. והיא קראה לי אזי בכור שטן, ועד פתאום באנו עד תפוח. פתאום תפוח זה נראה כמו אורגזמה. והתפוח גדול, צח ואדום, ותטעם ממנו, ותברני, תאכיל אותי מידה מן החצי השני, ואני פערתי פה ואדום, והיא עומדת וימנה, פלח תפוח, צח ואדום, ובמחשוף לבנת התפוח הכירה. בקיצור, כל החטא הזה שהוא התעסק עם הדודה שלו בפרדס, הוא לא אשם, הכל בגלל תפוח. תזכרו גם שביאליק רומנטיקן רציני, בתקופה של רומנטיקה, שערות ודרמות. גם בשיר השירים, תפוח, שמחוני בעשישות, רבדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. כלומר, תפוח מתפקד פה כמו אפרודיזיה, כמו שיקוי אהבה.
ואז שתית את זה, אתה איבדת, אתה נופל באהבה, מתעבר ומאבד עשתונות. וגם תפוח נתתי לנורית, גם ילדים, אפילו אצלם תפוח. נתתי לה, היא אכלה את התפוח, את הפרח, היא זרקה לחצר והלכה לשחק עם ילד אחר. אתם רואים שאפילו אצל הילדים יש גם מתיקות וגם כאב בתפוח, שקשור לתפוח. הציור שאתם רואים פה זה ציור בין זמננו, הוא קצת מרפרר לקוביזם כמו שאתם רואים, ואתם מבינים שהנושא הזה של התעסקות עם התפוח ועם החטא הקדמון לא מפסיק להעסיק את האנושות. שמעתי סיפור נחמד על בחורה צעירה שעלתה לאוטובוס ביום חם בקיץ, הייתה לבושה בלבוש מאוד קיצי, חולציים, בלי שרוול או משהו, ולא היה מקום באוטובוס, נאלצה לשבת על יד איזה אברך. והוא מסכן התכווץ, אבל בכל זאת הוא עמד בזה, ואז הוא פתח את התיק, שלף תפוח ונתן לה. היא שאלה אותו למה? אז הוא אמר לה, חווה אימנו, רק אחרי שהיא אכלה את התפוח, היא הבינה שהיא ערומה. והוא הקריא לה את הפסוק הזה, מבראשית ג' ו', ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה, ויאכל ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם. אוקיי. זמן קצר אחרי זה, אני לא יודעת, אני מורדה מהרשת לפעמים, זה לא תמיד עם משן, אני לא יודעת שמי צייר, אבל זה ציור עכשווי. זמן קצר אחרי זה, היא שוב עלתה על אותו קו, והיא נסעה באוטובוס, הפעם הייתה לבושה קצת יותר מהוגן, ולא היה מקום, אז היא שוב התיישבה על יד אותו אברך. שלפה תפוח מהתיק שלה, ונתנה לו. שאל אותה, למה? אז היא אמרה לה, אתה יודע שאדם, רק אחרי שהוא אכל מן התפוח, הוא הבין שהוא צריך ללכת לעבוד. והיא אמרה לו, הנה אני מביאה לך מובאה מן התנ"ך, מבראשית ג' י"ז, ולאדם אמר כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ, בזיעת אפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה. אז אתם רואים שהנושא הזה ממשיך להעסיק אותנו גם היום. זה ציור שהורדתי מהרשת, ברשת יש כל כך הרבה ציורים שאני לא יודעת של מי הם, או של שמות לא מוכרים, אבל זה ציור עכשווי. אז בואו נתחיל מבראשית, ואנחנו הולכים לציורים של אדם וחווה מימי הביניים. כל הציורים של הציורים הנוצריים, א' בימי הביניים אין שמות לאומנים. אומנים ישבו בספריות, במקומות, העתיקו ציורים, העתיקו כתבים, צבעו, עשו את הכל במנזרים, ציירו ציורים שטוחים, גם אם אתם רואים ציור ואתם לא יודעים עליו כלום, אתם מיד יודעים שזה ציור שצויר בימי הביניים, כי הוא שטוח. אתם רואים שאין פה שום ידע, לא באנטומיה, לא בפרספקטיבה, ציירו מה שיודעים, לא מה שרואים, אוקיי? עכשיו, כל הציורים של ימי הביניים, קוראים לזה תנ"ך לעניים, לאנשים אנאלפביתים, הם לא יודעים לקרוא, הם יודעים לקרוא ציורים. וזה אמצעי שיווק יוצא מן הכלל של הנצרות, שאפשר לה להתפשט במהירות שיא, מכת נרדפת להיות תאגיד בינלאומי. אז אתם רואים את אדם וחווה, אתם רואים שיש איזה דפוס שחוזר על עצמו שהעץ חוצץ בין שניהם, מפריד בין שניהם, והנחש פונה אל חווה. ציורים שטוחים. ועכשיו מה שנעשה, אני לוקחת אתכם לטיול כרונולוגי, שיראה לנו מימי הביניים ועד ימינו, התפתחות, אבולוציה של סגנונות בציור. אנחנו נראה שזה מתחיל משטוח, וזה לאט לאט יתחיל לקבל עומק. אתם רואים שפה כבר יש איזשהו ניסיון לחפש איך נראים שרירים, והרקע הוא מוזהב, בדרך כלל מי שמזמין ציורים כאלה עם זהב, רוצה גם להפגיל את היכולת שלו, את הכסף שיש לו, עושר שלו, את היכולת לצייר בזהב. יש ציורים שבהם אם משתמשים בכחול, כחול זה גם צבע נורא יקר מציאות, כי זה עשוי מאיזה חומר שנקרא לאפיס לזולי, שמביאים אותו מהימלאיה מרחוק, ורק לאנשים שיש להם המון כסף יש כזה צבע. אז אם יש איזה מישהו שמזמין עבודה, תשים לי הרבה כחול,
תראה כמה הרבה יש לי, אוקיי? או זהב או כחול. כדי להבין את העניין הזה, ואני מזכירה את זה מדי פעם, שאומברטו אקו, חוקר תרבות, אמר לנו, שבימי הביניים אנשים האמינו שכדור הארץ הוא שטוח, שבקצהו יש אש גיהנום, ששם יצלו כל האנשים הלא ממושמעים והחוטאים. כדור הארץ שטוח, ציירו שטוח. החל מהרנסנס התחילו להאמין שכדור הארץ הוא עגול, והתחילו לצייר עם עומק. החל מהמאה ה-16, אפילו 15, מחצית המאה ה-15 ואילך, יש מאמץ הולך וגובר לצייר ציור מימטי. מימטי זה ריאליסטי, כמו במציאות. מימזיס, חיקוי של המציאות. מימיקה, חיקוי הבאות. אבל ציור מימטי זה ציור ריאליסטי. אתם תראו שיותר ויותר ויותר, ככל שנעלה במעלה הזמן, לומדים יותר ויודעים יותר לצייר ציור שיותר דומה למציאות. מאה ה-19, ברגע שיש מצלמה, זה מייתר את הציור הריאליסטי, ועכשיו, כשנגיע לפיקאסו וחבריו, נראה שאין צורך יותר לצייר כמו מצלמה, ואז כל אחד מתחיל לחפש, אז איך אני יכול לצייר? מה אני יכול לצייר בדרך שמצלמה לא יודעת לעשות? ואז אנחנו נראה את כל הפוסט-אימפרסיוניסטים למיניהם. אז אנחנו במעלה ימי הביניים, אתם רואים את הזהב, אתם רואים את אלוהים שמצווה על אדם וחווה מאיזה עץ לא לאכול, ואתם רואים את הנחש המפתה ואת המוזאיקה עם הזהב, זה ציור ביזנטיני לפי הדמויות, אתם רואים. פה מישהו כבר יכול היה להבין הרבה כחול, ואתם רואים שהיצר הרע או הנחש, הוא כבר ממש נראה כמו דמות סתנית. אבל אתם רואים שעדיין, הם לא ממש יודעים לצייר אנטומיה, לא יודעים לצייר פרספקטיבה, אבל יש פה כבר התחלה של ניסיון להראות איזה עומק עם האלכסון הזה של לשון יבשה הזאת. מיכאל אנדלזץ מציין שלא נאמרת אף מילה על עץ החיים. הוא כן אומר שאלוהים אמר, מעץ הדעת אל תאכלו. והנחש פיתה את חווה, ואבן עזרא מפרש שאחרי שהאדם אכל מעץ הדעת, הוא ידע את אשתו. מבחינתו עץ הדעת קשור במשגל. כלומר, מרגע שאכלו את עץ הדעת, הם יכולים להתחיל להתרבות. אומר אחר כך, ואלוהים פתאום נבהל ואמר, פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. או גם יתרבו וגם יישארו לנצח, זה יותר מדי. ואומר מיכאל הנדלזץ שאם היועץ היה לא נחש אלא יועץ טוב יותר, אז הוא היה מייעץ לחווה לאכול קודם מעץ החיים, ומיד אחרי זה מעץ הדעת. ואז הם היו מרוויחים הכל. אבל אנחנו, יש לנו דעת ואנחנו, האדם הוא היצור היחיד שיודע מה יהיה בסופו. ואנחנו ממשיכים לעלות במעלה הזמן ורואים ציורים של אדם וחווה. אתם יודעים אין לנו שמות בימי הביניים, אבל לקראת המאה ה-15 מתחילים כבר להכיר שמות של אומנים, כיוון שהאומן נעשה לא סתם איזה תוכי שמעתיק ועושה, אלא גם מציע משהו משל עצמו. לוקאס קרלך, ראינו כבר בעבר ציורים שלו, זה הרנסנס של סקסוניה, משהו באזור גרמניה. הוא היה צייר החצר, כלומר צייר שהזמינו ממנו הרבה מאוד ציורים, והוא צייר לא פעם ולא פעמיים, הרבה מאוד הזמנות הוא קיבל לצייר את אדם וחווה. אתם רואים כבר שיש התקדמות, אתם רואים כבר שיש קצת הבאות, יש כבר איזושהי הבנה בפרופורציות של הגוף, קצת עומק. הוא עדיין מצייר, כמו שילדים לפעמים מציירים, באותו ציור, מה קרה קודם ומה קרה אחר כך. לא, זה עדיין הוא. זה עדיין קרנח. עדיין קרנח. אבל הם דומים, הם מושפעים מאוד, אבל אתם רואים משמאל את הנחש מאחורי חווה,
והאדם, אתם רואים באמצע את אלוהים, באדום וכחול, למדתם כבר שבשפה הנוצרית לצבעים, הצבעים הם סימבוליים, אם זה אדום זה ארצי, אם זה כחול זה שמימי, ואם זה שניהם, אז זה מישהו שהוא גם וגם. וזה גן העדן של קרנח עם כל החיות, מקום שאין בו פחד ואין בו מלחמות ואין בו, אבל מהמקום הנפלא הזה הם גורשו. ואתם יכולים לראות למעלה, משמאל, את המלאך שמגרש אותם. בסצנות של ימי הביניים, כמו בצילום של ילדים, כל האירועים האלה יכולים להיות באותו הפריים. בהמשך זה כבר לא יקרה. עדיין לוקאס קרנח כל פעם מקבל הזמנה ממישהו אחר, אבל אתם רואים חוזר ומצייר את גן העדן, ואתם רואים שהנחש, יש פה פרסוניפיקציה שלו, הוא דמות, הוא אפילו דמות קצת נשית בציורים של קרנח. אלברכט דירר, רנסנס בגרמניה. תסתכלו, הוא כבר עושה את זה בתחרית. אתם רואים שהוא, אחרי שהוא חזר מאיטליה ולמד קצת אנטומיה, קצת פרספקטיבה, אתם רואים שהוא כבר הרבה יותר יודע, פרופורציות בין הראש והגוף, והוא, יש לו גם מה להגיד משהו משלו. הוא מוסיף למטה, אני לא יודעת אם אתם רואים פה עכבר וחתול. יש לו מה להגיד על היחסים בין גבר ואישה. והוא כמובן שם את העץ שחוצץ אנכית ביניהם. הוא גם החביא פה עוד כל מיני סמלים, מסמלים שונים, לא ניכנס לעניין הזה, אבל יש לו כבר משהו להגיד על המתח ששורר בין הגבר והאישה. אנחנו עוברים לאיטליה, סוף מאה ה-15, לפירנצה, מזאצ'ו, יש כבר שם לאומן הזה, הוא מצייר את הגירוש מגן העדן, תסתכלו איך הוא מצייר את האור והצל על הגוף של אדם וחווה, א' הפרופורציה נכונה, והכוח שלו זה שהוא גם מצליח להראות הבאות. אקספרסיבי, אני מראה לכם מקרוב כדי שתראו את הצער הגדול באובדן בגן העדן האבוד, איטליה. ואנחנו עולים במעלה הזמן ומגיעים לקפלה הסיסטינית למיקלאנג'לו, שמצייר סצנות בזה אחר זה, סצנות מהתנ"ך. וגם אצל מיקלאנג'לו יש לנו בצד שמאל את הפיתוי ובצד ימין את הגירוש. ראינו כבר בציורים אחרים שלו מהקפלה הסיסטינית, הוא ממש שכב על הגב, על פיגומים וצייר את התקרה. את הסקיצות שלו, כדי לצייר נשים, הוא הרבה פעמים, הוא היה הומוסקסואל, הוא צייר הרבה פעמים גברים עירומים והדביק להם שדיים. לפעמים ככה זה גם נראה. אז אנחנו ממשיכים בטיול שלנו ומגיעים לוונציה, חלק אחר, ואתם רואים איך עם הזמן זה הולך ומשתכלל, היכולת לצייר אנטומיה, לצייר נכון את השרירים. טיציאן כבר מצייר ממש, לא מה שהוא יודע, מה שהוא רואה, הוא מעמיד דוגמניות ומצייר אותם. שימו לב איך הדברים מתחילים להתחבר אחד עם השני, בציורים של טיציאן כבר יש אלכסונים, כלומר הקומפוזיציה היא הרבה יותר, היא כבר התחלה של ברוק, למרות שהוא נחשב לסוף הרנסנס, ואתם רואים גם הוא הופך את הנחש לדמות אנושית שמפתה את חווה, ואתם רואים כבר את הפיתוי של טיציאן. אתם רואים שהרבה מאוד חברות שרוצות לעשות פרסומות מתייחסות לתולדות האומנות כמו אל מכרה שממנו לוקחים ציורים ומשתמשים על זה, איזשהו ציור של ברוק שכתוב, כשאתם מקבלים משהו, תקשיבו להנחיות, אדם וחווה לא יקשיבו להנחיות, אתם צריכים להקשיב להנחיות, הוא מחזיק ביד את התפוח של אפל. פיטר בול רובנס, אנחנו כבר בברוק ואנחנו בפלנדריה, אדם וחווה בגן העדן, אתם רואים שזה מאה ה-17. בכל מיני מכונים להרזייה, אהבו מאוד להתהדר בציורים של רובנס.
רובנס הפליא לצייר נשים עירומות, דשנות ועסיסיות. והרבה נשים אמרו, אוי, חבל שאני לא חיה בתקופה שלו. נשים אז היו, דווקא פה היא פחות אבק בשר, אבל הרבה מהציורים שלו, ואנחנו נראה גם בהמשך בנושאים אחרים, איך רובנס, הוא בסך הכל קיבל הזמנות, לפעמים הוא קיבל הזמנה ממלך ספרד, פלנדריה אז הייתה כבושה על ידי ספרד, והמלך מזמין ציורים, מבחינתו זה אדם וחווה, זה ציוריאני מהתנ"ך, אבל המלך רוצה פשוט, מחפש תירוצים לקבל ציורי עירום. אתם תראו עוד ועוד תירוצים של ציורי עירום, או מהתנ"ך או מהמיתולוגיה, לא חשוב. אבל זה גן העדן של רובנס. גוסטב דורה הצרפתי, שגם היה בלונדון, אומן התכלית, הוא אייר את איורי התנ"ך, הוא חמור סבר יותר, והוא בוחר לצייר את הסצנה של הגירוש. סצנה מאוד מאוד דרמטית, וכדי שהיא תהיה עוד יותר דרמטית, הוא שם רקע שחור מאחורי אדם וחווה, שיוצאים בבושת פנים מגן העדן. גוסטב דורה. אנחנו מגיעים לציירת, שלא הרבה שמעו עליה, סוזן ולדון, בת דורו של פיקאסו. זה רק בשנים האחרונות שפתאום שולפים מהבוידם נשים שהיו ציירות, כולל ברט מוריזו ומרי קסט. הפמיניסטיות החליטו לדפדף בדפי ההיסטוריה ולעשות צדק, וכל מיני ציירות שהיו מושתקות להוציא אותן לאור. אז סוזן ולדון, אני פעם אמרתי לכם שכדאי להשתמש באיזשהו מפתח לראות איזה צייר בוחר לצייר מה. אז יש ציירים כמו טולוז לוטרק, כמו אדגר דגה, שהם באים ממשפחות עשירות והם לא עובדים אצל אף אחד, הם לא צריכים פטרון, הם לא תלויים באף אחד, הם יכולים לצייר מה שבא להם. אדואר מנה יכול לצייר את הזונות של העיר, הוא יכול לצייר ציורי ביקורת, הוא לא מפחד מאף אחד, הוא יכול לצייר מה שהוא רוצה. אבל ציירים שחייבים להתפרנס, כמו רנואר, כמו סוזן ולדון, חייבים לצייר ציורים שימכרו, ציורים שאוהבים. אז סוזן ולדון 1909, זמן קצר אחרי שפיקאסו צייר את העלמות מהאבניון, את הציור הקוביסטי שלו, היא באה ממשפחה מאוד מאוד ענייה. הרבה נשים עניות התפרנסו או מלהיות לולייניות בקרקס, אקרובטיות בקרקס. זאת אומנית אוטודידקטית. היא עבדה בכל מיני עבודות של מלצרות למיניהם, והייתה דוגמנית של ציירים. היא הייתה דוגמנית של רנואר, יש ציור ידוע מאוד שלו, של זוג רוקד הזוהי, סוזן ולדון, של טולוז לוטרק, גם של ברט מוריזו. גם ברט מוריזו הייתה ציירת אימפרסיוניסטית שבאה מבית מאוד מאוד מהוגן. היא גם ילדה בגיל 18 את הצייר שאחר כך לימים הוא יהיה מוריס אוטרילו, מאב לא ידוע. כל הנושא הזה של בחורה צעירה שחייבת להתפרנס, בוהמיאנית, אבל היא מבינה שהנושא הזה של אדם וחווה הוא מאוד מבוקש, והיא ציירה אותו, אז לפעמים הביוגרפיה האישית מחלחלת לתוך ההזמנות של הציורים שלה. אנחנו עושים קפיצה אל הארנובו, 1917, גוסטב קלימט, הסגנון שנקרא יוגן סטיל או ארנובו, הוא היה שייך לקבוצה של הפורשים מהאקדמיה בווינה. נשים אצלו היו הרבה, ברוב ציוריו הם פאם פטל. הוא גם היה אומן שצריך להתפרנס, ולכן הוא גם צייר נשים שיש להן כסף, כלומר נשים יהודיות. הוא צייר את האישה בזהב. אתם מכירים את כל הסיפור על האישה בזהב. שהנאצים החרימו ומכרו, ואחר כך היורשים של המודל של האישה במלחמה הצליחו להשיג את הציור. בכל אופן, הרבה פרויד נושף בעורפו ומדבר על נשים שהן פאם פטל, על האונהיימליש, על מה שמאוד מאוד מאוד מפתה ומושך על נשים שהן מלכודות דבש.
ובהרבה מקרים בציורים של גוסטב קלימט, באמת נשים הן פאם פטל. גוסטב קלימט פיתח סגנון, פיתח נוסחה, שבה הוא מצייר את הפנים ואת הגוף של האישה בצורה אימפרסיוניסטית ריאליסטית, וכל השאר מלא אורנמנטיקה וזהב מסביב. אני מתקרבת, אתם רואים. עכשיו, כל הדוגמניות, גם אלה שלבושות בכל מיני מחלצות וזה, הוא ידע אותן. והוא צייר אותן קודם בעירום, ואז הלביש אותן. גוסטב קלימט היו לו 14 ילדים, והוא לא היה נשוי מעולם. והילדים היו מנשים שונות, הוא היה באמת בוהמיין רציני. והיום עושים הרבה כסף מגוסטב קלימט. גוסטב קלימט, היו תקופות שהוא היה מאוד מאוד מבוקש, היו תקופות שהוא נחשב לקיץ' בזוי. הבאוהאוס מאוד מאוד בז לו, זה נחשב לקיץ', אבל היום תראו כמה כסף הוא עושה. תמרה דלמפיקה, עוד אישה, אני בכוונה, אתם רואים שאני עושה חסד לנשים בתוך זה, בררתי מתוך כל האדם וחווה שמצאתי דווקא, בכל מקום שמצאתי אומניות נשים, אז נתתי להן במה. תמרה דלמפיקה היא אומנית שגדלה בבית מבוסס, אבל בית הרוס ומפורק במה שהיה פעם פולין, רוסיה. היא גדלה אחר כך בסן פטרבורג, משפחה מפורקת, ולימים היא עברה לפריז, היא גם הייתה צריכה להתפרנס. אתם רואים שהסגנון שלה הוא סוג של איזה אר דקו, שמתכתב קצת עם הקוביזם, קצת עם כולם, אבל עדיין הוא חינני, והיא מכרה הרבה מאוד ציורים. קולומביה, בוטרו, שכל דבר שהוא עושה זה אנשים תפוחים, סופגניות של בני אדם, זה כמעט כתב היד שלו, אנשים תפוחים, אבל אתם רואים שגם אצלו יש אדם וחווה, תראו את הנחש האדום, אתם רואים את הנחש באלכסון האדום, ואת אצבע אלוהים, אבל מבחינתו זה, והתפוח שהיא אוכלת, והתפוחים שנושרים מהעץ, והוא צייר את זה לא פעם ולא פעמיים, אז זה בוטרו. והוא תמיד משליך לתוך זה את הסיפור האישי שלו, על אדם ועל חווה. ומכאן ואילך אני מראה לכם אדם וחווה בני, שהורדתי מהרשת עכשיו, כי הם ממשיכים לצייר אותם בכל מיני סגנונות. נאו-קוביסטי או סוג של אימפרסיוניסטי. לא מפסיקים לצייר את הנושא הזה, בכל מיני סגנונות, אני לא יודעת מי האומנים האלה, אבל הנושא חם ובוער, וכמובן פרסומאים משתמשים בנושא, פיתוי, תלבשי את הבגד הזה, אפרודיזיאק, ותשגעי לו את הראש. תחפושות, עם התפוח, הלואים, עם עלי התאנה, במקום הנכון. הפעם הראשונה שאנשים לא קראו נכון את ההוראות, אתם רואים איך חוזרים על העניין הזה, איך חברת אפל מנצלת את זה. אוקיי, ניפרד מאדם וחווה, ואנחנו עוברים למאה ה-17, לתפוח שנפל לאייזק ניוטון על הראש. לא חשוב אם הוא נפל או לא נפל, אבל הסיפור הוא טוב. אייזק ניוטון, שחולל את המהפכה המדעית, אמר, אם הצלחתי לראות למרחוק, הרי זה כיוון שעמדתי על כתפי ענקים. אתם רואים שגם במדע ידע מחלחל מדור לדור. נשענים על ידע קודם. ויש אין ספור ציורים שלו, של איך הוא יושב, נופל לו תפוח, וכך הוא מגלה את הגרביטציה. סיפור טוב. אייזק ניוטון. ככה או ככה או ככה או ככה. תסתכלו טוב על הציור הזה, כי יש מישהו שחמד אותו והשתמש בו ללוגו שלו. עוד מעט אתם תראו למה. אוקיי, מישהו יודע של מי החברה הזאת? אפל רקורדס? אתם בגיל שאתם צריכים לזכור. מי? ביטלס. הביטלס, נכון. 1968, לונדון.
חברה שנקראת אפל רקורדס, ותפוח מתנוסס על התקליטים שלהם. תראו איך התפוח לפעמים הוא חצוי, ויש לו חור במקום הנכון, עם אסוציאציות מכוונות. אפל רקורדס, תסתכלו רגע למעלה על התפוח, זה נראה כמו איזה טוסיק עם החור, עם האסוציאציות, והתקליטים שלהם יוצאים בזה אחר זה עם התפוח. שאלו אותם למה תפוח, הם אמרו, בהשראת מגריט, מה שעופרה אמרה קודם. למה מגריט? מגריט הוא אומן סוריאליסטי, בלגי, שדוחף תפוחים בכל מיני מקומות, הוא סוג של פילוסוף שהוא שואל כל מיני שאלות של, הוא קורא גם לציור משמאל בנו של האדם, כאילו התפוח הזה ירדוף אותו כל ימיו, וגם ישמש לו איזה מסכה יסתיר את פניו. והתפוח הזה ימלא את כל החדר מימין, זה נקרא חדר ההקשבה, אולי בגלל שהם לא הקשיבו, התפוח הזה, זה פתוח לפרשנויות, הוא השאיר את זה סתום, הוא אוהב להיות חידתי. אבל הם טוענים שהם אהבו את הציורים של מגריט, והם בהשראת מגריט החליטו שזה יהיה תפוח. רוצים את האסוציאציות האלה, ושוב ושוב עוד ועוד תקליטים של אפל רקורדס. 8 שנים לאחר מכן אנחנו בקליפורניה, זוכרים את הציור הזה? קמה חברה שלקחה את הלוגו הזה ונתנה לעצמה את השם אפל קומפיוטר. 1976. זמן קצר, זה היה סטיב ג'ובס, יחד עם עוד 2 מחבריו, וזה נכון, האגדה מספרת שהוא, קודם כל סטיב ג'ובס היה טבעוני והיה אפילו פירוטני. והוא באמת, הם טיילו 3 באחו, ושאלו איך נקרא לחברה שלנו, והוא אמר נקרא להם אפל, הוא בדיוק נגס בתפוח, זה נראה לו שהם על הכיפק, עם אסוציאציות נכונות, ולא זו בלבד, אלא שהתפוח הספציפי שהוא אכל באותו רגע היה מזן מקינטוש. לא נקרא לו מקינטוש. זמן קצר, שנה אחרי זה אמרו לו תשמע, לוגו כזה כבר לא עושים היום, זה מפוטפט מדי, זה סיפור ארוך, לא צריך את כל האיש שיושב וזה ותפוח על הראש, מספיק תפוח. רוב ג'אנוף, המעצב גרפי, עיצב לו את התפוח הזה, הנגוס, עם המשפט Think Different ועם צבעי הקשת בענן. למה צבעי קשת בענן? תכף נראה למה. אבל הם עוד לא הספיקו להתרווח, והנה הגישו נגדם תביעה משפטית. אפל רקורדס הגישה תביעה משפטית נגד אפל קומפיוטרס. תבעה אותם, מה פתאום אתם משתמשים בשם אפל, זה שלנו. בסדר, אז היה משפט ושילמו להם והכל, ואחר כך יצא פסק דין שאומר שלאפל קומפיוטרס אסור להשמיע מוזיקה. אלה מחשבים, אלה מוזיקה בסדר, ואז הם הוציאו אחרי כמה גרסאות, הוציאו גרסת קול, והם קראו לה סוסומי. מה זה סוסומי? סוסומי. למה מה? אז תתבעו אותי. מה? זו הייתה בדיחה פנימית של אפל על אפל רקורדס, שילמו את מה ששילמו והמשיכו לזגזג, בינתיים הם שרדו. למה צבעי הקשת בענן בלוגו? יש לכם איזה מחשבה, איזה רעיון? למה קשת בענן? בקליפורניה בשנות ה-70. קודם כל, אמרתם אלן טיורינג, ואלן טיורינג, מי ששם את היסודות למחשב, שבלעדיו זה לא היה קורה, הוא היה הומוסקסואל, הוא שילם מחיר נורא והיום על זה, והאנושות מבקשת ממנו סליחה. אבל זה מחווה לדגל הגאווה שלו, גם לתרבות הפסיכדלית, סקס, סמים ורוק'נ'רול, אחרי מלחמת וייטנאם. ובנוסף, בסן פרנסיסקו קמה תנועה לטובת הלהט"בים, איזה כומר מתודיסטי שהקים שם תנועה רצינית, והוא קרא להיענות לסובלנות שישו מטיף אליה, ולא לחוקי התנ"ך. אז, וזה
האיש שעיצב את הסמל של דגל הגאווה, הוא מת לפני 2 בערך. אז אתם רואים את הצבעים האלה של דגל הגאווה נכנסים לתוך הלוגו של אפל. זה גם דרך להגיד שהאפל היא לטובת כל האנושות, בלי הבחנה בגזע, דת, מין. ולמה יש ביס בתפוח? שימו לב לקשר המילולי בין בית ובית, נשיכה וביט ובית. אז אמרנו שיש לנו כאן מחווה לאלן טיורינג, מי שהמציא את המחשב הראשון. יש כאן מרפררים לנגיסה מעץ הדעת, לתפוח המורעל בציאניד. אז אלן טיורינג הוא מפצח קוד האניגמה. האנושות חייבת לו תודה גדולה על זה שהוא קיצר את מלחמת העולם השנייה ב2, כיוון שהוא פיצח את הקוד של הגרמנים. יש סרט שאתם יכולים לראות, הוא נהדר, משחק החיקוי. הוא היה מתמטיקאי בריטי. אתם רואים כאן תמונות מהסרט, משחק החיקוי, אלן טיורינג. האגדה מספרת שמתחת לכרית שלו היה ספר של גיאה, וייתכן שמשם הוא שאב את הרעיון לנגוס בתפוח מורעל. להיות הומוסקסואל בתקופה היא נחשב לחטא גדול, והוא קיבל איזושהי בחירה או להיכנס לכלא או לעבור איזה סירוס כימי, זה נבלה וזה טריפה, והוא פשוט שם קץ לחייו עם תפוח. ב-1996 העולם הבין, גילה את התרומה הגדולה שלו לעולם. 67 החוק נגד סקסואליות, הומוסקסואליות בוטל. 2009 ראש הממשלה של בריטניה התנצל בפניו קבל עולם. 2013 מלכת בריטניה העניקה חנינה לאלן טיורינג. ב-2014 יצא הסרט הזה, משחק החיקוי, אתם יכולים לראות אותו. כן. כששאלו את רוב ג'אנוף, את הגרפיקאי הזה, אז למה ביס? אז הוא אמר, תראו, בהתחלה עשיתי את זה בלי ביס, אבל אז זה היה נראה כמו עגבניה, כמו דובדבן. אז אתם רואים שהביס הזה הוא גם מרפרר לביס מגן העדן וגם לביס של אלן טיורינג, וגם הייתה לו סיבה מאוד פרוזאית. ואתם רואים איך הלוגו הזה, כמו הרבה לוגויים, עובר אבולוציה, עובר התפתחות, וככל שהוא יותר שורר בעולם, הוא צריך פחות צבעים, פחות סיפורים, פחות פרטים. הסביר רוב ג'אנוף גם שהוא השתמש בחתך הזהב. אני לא אכנס לזה, אבל אנשים שלומדים עיצוב והאדריכלות משתמשים בחתך הזהב, זה חוק של פרופורציות שאחראיות להרמוניה. אז אתם רואים איך הוא משתמש במודולים של חתך הזהב, כלומר, אתם רואים שפה כל דבר נמצא במקום, מחושב היטב בלוגו. אנחנו עוברים לניו יורק, The Big Apple. מה? סליחה. אוקיי, התפוח הגדול. למה ניו יורק זכתה לשם הזה, לתפוח הגדול? במאה ה-19 היה בניו יורק בית זונות גדול. למנהלת קראו איב, ולנערות שעבדו אצלה קראו התפוחים של איב. אחר כך, 1924, היה איזה נגן ג'אז מניו אורלינס, שכינה את העיר הגדולה הזאת, עיר הפיתויים, העיר שממגנטת ומושכת אליה אבן שואבת, הוא קרא לה התפוח הגדול. ואחר כך ב-29, כשבאמת לא היה רעב והיה קשה, היו מטעי תפוחים מסביב, אז אכלו תפוחים, הרבה תפוחים. אתם רואים איך דבר אחד מפרנס את השני ויחד, השם הזה הלך והתקבע. ובשנות ה-70, כשרודי ג'וליאני ניסה לנקות את העיר מפשע, הוא הכריז על פינה בעיר, הוא קרא לזה The Big Apple Corner, על שם אותו עיתונאי שנתן את השם. 1977, גרפיקאי מאוד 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 ידוע, בשם מילטון גלייזר, שעזר לג'וליאני לשווק את ניו יורק כעיר נקייה מפשע. הוא עשה את הדבר הזה שאחר כך כמובן הדביק
כל כך הרבה מקומות בעולם, אבל הוא היה הראשון שעשה את השילוב הזה של דימוי ויזואלי יחד עם טקסט. את זה הוא עשה ב-77, וב-2001 באסון התאומים מה שהוא עשה, הוא לקח את אותו דימוי, והוא כתב I love New York more than ever, ותראו איך במקום שבו נמצא, כאילו שזאת מפה, ובמקום שהתאומים הוא שם את הכתם השחור הזה, המפולת של התאומים. מכירים? איפה זה? בירושלים. מוזיאון ישראל בירושלים. זה פסל בגובה של 5 מטרים. זה נראה תפוח אכול. אולדנבורג, קלאס אולדנבורג, הולנדי, יחד עם בת הזוג שלו, יצרו את הפסל הזה, הוא קרא לזה ליבת התפוח. הפסל הזה כמובן מרפרר לאין ספור יצירות שכולן עוסקות בווניטס. ווניטס זה אומר הבל הבלים הכל הבל, כי מעפר תבל עפר תשוב. התפוח היפה הזה סופו להיאכל ולהירקב ולהיקלות. הפרחים הכי יפים סופם לנבול. הבחורות הכי יפות סופן ידוע. כולנו נכלה מן העולם. אז יש הרבה מאוד יצירות ופסלים תחת הקטגוריה של או ממנטו מורי, זכור את יום מותך, או של וניטס, או של הפרי האסור. אתם רואים כבר כמה הרבה אסוציאציות יושבות על הפסל הזה בירושלים. ואנחנו עוברים למיתולוגיה היוונית, לפסל המריבה, ששימש עילה, שהיה עילה למלחמת טרויה, תפוח זהב שעליו כתוב ליפה בנשים, תחרות מלכת יופי. תפוח מוזהב שתחרות עליו ליפה בנשים. הסיפור היה שהייתה איזה חתונה, איזה מסיבה נורא מפוארת באולימפוס, והזמינו את כל ההוז אנד הוז, ובכוונה לא הזמינו איזה קלפטה אחת. איזה ארז אחת שהיא אלת המריבות. היא אמרה להם ככה, אני אראה לכם. התגנבה למסיבה הזאת עם תפוח מוזהב, שעליו כתוב ליפה בנשים, גלגלה אותו למרגלותיו של זהוס, ועכשיו, בואו נראה מי תקבל את התפוח הזה. עכשיו, תתחיל תחרות, אם כך מי היא היפה בנשים. תחרות זה חלק בלתי נפרד מהמין האנושי. זהוס והרמס שליח האלים חיפשו שופט. מצאו את פאריס. פאריס לא משנה, זה סיפור ארוך מאוד, זה נסיך שגדל ביער, קיבל לרוע מזלו את התפקיד הנורא הזה להיות השופט בתחרות מלכת היופי הזאת, והנה תירוץ לאין ספור ציירים לאורך כל ההיסטוריה לצייר את התחרות הזאת בין 3 אנשים. ואתם יכולים לראות שוב אבולוציה של סגנונות עם הציור הזה של היפה בנשים. עכשיו, כל אחת מהנשים האלה הבטיחה לו משהו אחר. מיד נראה מה הבטיחו לו. שוב פיטר פול רובנס, שאמרנו שהוא לא יחמיץ הזדמנות לצייר נשים בעירום. הציור הזה הוא הזמנה של מלך ספרד. ואתם רואים כאן בציור של רובנס את 3 האלות. אתנה אלת החוכמה, אפרודיטה אלת האהבה, והרה אשתו של זהוס. ופאריס מחזיק בידיו את התפוח, ולמי מן 3 האלה הוא ייתן את התפוח. כל אחת מה3 הבטיחה לו משהו. כסף, כוח, כבוד, מה? אתנה הבטיחה לו לכבוש כך וכך, כיבושים, והרה הבטיחה לו עוד כל מיני כוח וכזה, אבל אפרודיטה הבטיחה לו אהבה של הלנה היפה מטרויה. ואתם רואים איך אנחנו יודעים מי זאת אפרודיטה? כי מי שנדבק אליה זה קיופיד הקטן, קופידון הקטן. והוא כמובן הושיט את התפוח לאפרודיטה. אלא מה? הלנה היפה הייתה כבר תפוסה בטרויה. ועכשיו
יאללה בלגן, מלחמה. אז העילה למלחמה, ומבחינת רובנס, סיבה טובה לצייר עוד ועוד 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 נשים בעירום חינניות שמנסות להלך קסם על פריס. לצייר אותה מזווית כזאת, או כזאת, או כזאת, או כזאת. עם הטווס וככה ורובנס. וציירים אחרים, ברוק, עירום, ועוד ועוד ועוד. זה נושא לעוד איזו סדרה חדשה של כל הציורים של משפט פריס, כולל קולנוע, כולל תיאטרון, כולל ספרות. אבל אנחנו נסתפק בזה הפעם. ואנחנו הולכים לתפוחים של סזן. אנחנו כבר נמצאים בתקופה שיש מצלמה. סזן מתייחס לתפוחים כמו אל צורה, שאיך אני מנסה להסביר שיש לה נפח, או במילים פשוטות, איך אני לוקח דבר עם עומק, ושם אותו על נייר שאין בו עומק, אבל מנסה לשכנע. מצד שני, איך אני מתחיל לפרק את הצורות. עכשיו, סזן הוא בין הראשונים שמתחיל ממש לפרק את מה שהוא רואה לצורות. הוא ממש אמר, אני יכול לפרק את כל הצבעים, את כל מנעד הצבעים שאני רואה פה, לשלושה צבעי יסוד, אדום, צהוב, כחול. בהשראת האימפרסיוניסטים אפילו לא משתמשים בשחור, לפעמים הם מוסיפים לבן, אבל זה הכל. משלושת צבעי היסוד, עם תגבורת של לבן ושחור, אני יכול להוציא מנעד אינסופי של צבעים. כנ"ל גם, הוא אומר לגבי צורות. אני יכול מצורות יסוד פשוטות לפרק את כל מה שאני רואה, לצייר דמות מבחינתי, הצוואר זה גליל, הראש זה ביצה, צורות פשוטות, צורות יסוד. סזן יהיה זה שיפתח את הדרך לפיקאסו ולקוביזם, ופיקאסו יתחיל לפרק לגיטרות את הצורות, וגם לאנשים שהוא שנא את הצורה, יתחיל לפרק להם את הצורה. אבל סזן היה המורה שלו, ואתם רואים את התפוחים של סזן. הוא כבר פחות עסוק בסיפור שמאחורי התפוח, הוא יותר עסוק בצורה, באנליזה של הצורה. ואתם רואים איך הוא עושה צעדים ראשונים לעזוב את הריאליזם, ללכת לכיוון של פורמליזם, של חקר הצורה. הוא בעצם פותח את הדרך אל המודרניזם. הוא לא צריך כבר יותר את הסיפור, מבחינתו זאת סימפוניה בין שלושת צבעי היסוד, כשיש חמים בצד אחד, קרים בצד שני, טבע דומם. ואנחנו נסיים בתפוח בדבש שלנו, לראש השנה. כשהכנתי את המצגת, עוד אמרו לנו שאנחנו הולכים להיות בספרטה, אז הייתה פה איזה קריקטורה של בידרמן שזה יהיה תפוח בלי דבש, ואמרנו שאנחנו, אם אנחנו סופר ספרטה אוטרקית, אז זה יהיה דבש אריות ותפוח סדום. וזהו, שנה טובה לכולם. תודה רבה.